כולנו יודעים שיש עניין גדול מאוד של קירוב רחוקים. הרב זצ"ל היה מוסר נפשו נסיעות, אמר לי פעם העוזר שלו, הרב חיים סוויסה שיחיה, אומר, הם לא היו יודעים איפה יש לו כוח לכל כך הרבה נסיעות. הם היו מתמוטטים לנסיעות. עוד נסיעה, עוד נסיעה. כל איפה שאפשר לקרב, איפה שאפשר להוסיף תורה, להוסיף קדושה. מה הפסוק שהכי חזק שיש לנו בדברי חז"ל על ריבוי הזכות של החזרה בתשובה? הגמרא בממציאה פ' עמוד א' מביאה פסוק בספר ירמיהו שכתוב שמה, נדמה לי פרק ט"ו פסוק י"ט, מוציא יקר מזולל כפי יהיה. די, מה זה מוציא יקר מזולל? יש אנשים רשעים מבחינת זולל, אתה הופך אותם ליקר, אתה מחזיר אותם בתשובה, ישובו אליך ואתה לא תשוב אליהם.